ראש המועצה, הגיע הזמן לפתוח בית ספר. בצד המזרחי של העמק. מגיע לנו לבחור. איזה חינוך יקבלו הילדים שלנו? חינוך ייחודי בקהילה. ובטבע בו הם חיים. מגיע לנו שילדינו יקומו בשעה נורמלית. שיפסיקו לנסוע 90 דקות ביום על כביש דמים. מגיע לנו ליהנות ממגוון חוגים ואירועי תרבות. לילדים שלנו. ולקהילה כולה. זו הזכות שלנו. והחובה שלך. שואל מה יצא לך מזה? מרכז חינוכי, קהילתי ותרבותי. והרבה מאוד תושבים מרוצים.